אני חושב שלנו, בארגון נכי צה"ל, מדובר באירוע המרגש ביותר עבר שהיה פה. היום הוא יום היסטורי, פעם ראשונה מטה כללי מגיע לפה, רוחש כבוד לארגון ולפצועים, מצדיע לכם. גליוס! יאללה. הגעתם לשמורת טבע של ציונות, של ערכיות, של חיבור, של שותפות גורל של החברה הישראלית. יש לנו גם הרבה הצלחות של חבר'ה שנפצעו בלחימה, די ויתרו עליהם והם באו לפה. פה בית הלוחם עשה ניסים. נפצעתי במלחמת ששת הימים, איבדתי את מאור עיניי, נשוי 4 ילדים. כל פסל כזה זה בין חצי שנה לשנה עבודה. אלי איש רגיש מאוד, כמו שאתם רואים, עבר חוויות לא קולות בשבי. רציתי שיהיו מדהים כמו שאחיהם נפל בשבי. תודה רבה. תודה רבה. השבר זה לא הפציעה. השבר זה איך המערכת מתייחסת אליי. יצאתי מצוק איתן. התקופה אחרי זה הייתה מאוד מבלבלת. כאן אני עכשיו מחפש איך להתעצם בעזרת. זה מקום שהחזיר לי את החיים שלי בחזרה, נתן לי את הכוח להתמודד עם הפציעה שעברתי. כן שואלים את עצמנו האם אנחנו מספיק אפקטיביים, האם אנחנו מספיק מסוגלים לעשות את הדברים שאנחנו מטפלים. אני בתחושה אמביוולנטית של רגשי חרטה ושל התחלה חדשה. רוצים להביע הערכה עמוקה גם על השירות שלכם וגם על האופן שבו אתם מהווים באמת דוגמה.